הדסה ואסתר הם שני כינויים לספירת המלכות, שבספירת המלכות נקראת בשם הדסה, כשהיא קשורה עם הדס. ענף עץ אבות, שיש בו שלושה עלין, שהם כנגד חסד גבורה תפארת, שזה כללות הספירות של זעיר אנפין. היינו, כשקשורה המלכות עם זעיר אנפין ומתייחדת איתו, אז היא נקראת הדסה. וכשספירת המלכות נקראת בשם אסתר, זה מורה על ההסתר פנים, אסתר אסתיר פניי, כשהיא יורדת מעולם האצילות לעולמות בריאה, יצירה, עשייה, שאז היא נמצאת באופן של אסתר אסתיר פניי. ועל זה המגילה אומרת הדסה היא אסתר שגם כשהמלכות יורדת לעולמות בריאה יצירה עשייה, אז היא במעמד ומצב של אסתר אסתיר פניי, יורד איתה ביחד גם התפארת. שזה העניין של הדס, חסד גבורה תפארת, הדסה. הדסה היא אסתר גם בירידתה למטה. וידוע שעצם הנשמה הוא למעלה אפילו מדרגת היחידה שהיא רק שם לה נפש. ועצם הנשמה הוא ניצוץ קטן ממדרגה תחתונה שבבורא, שהלבוש שלו הוא הדרגה העליונה שבנשמה. היינו שהיחידה היא לבוש לעצם הנפש. וידוע שלבושים הם רק התפשטות מעצם האלוקות, וזה לא מהות אלוקות. ועל כן צריך לומר שפנימיות הנשמה, שזה הניצוץ קטן ממדרגה תחתונה שבבורא, הוא מבחינת אור מחצב הספירות שבאדם קדמון. מכיוון שהספירות הן מהות אלוקות ממש, לכן שייך לומר שזו מדרגה תחתונה שבבורא. הוא מבואר בעץ חיים שזהו כמו בחינת עתיק. הוא בחינת ניצוץ קטן ומבחינת פנימיות אדם קדמון. היינו שבחינת היחידה היא מבחינת חיצוניות אדם קדמון, והניצוץ אלוקי שלמעלה מבחינת היחידה הוא מבחינת פנימיות אדם קדמון. וזהו מה שכתוב, ואנוכי אסתר אסתיר, אסתיר פניי ביום ההוא, פניי דווקא, שמורה על הפנימיות, ועל ידי ההתבוננות בבחינה של למעלה מהתלבשות בכלים, ולמעלה אפילו מגדר של התלבשות בכלים, אז נעשית אהבה בלי שום מידה או גבול, וזה אמיתית העניין של בכל מועדיך. למעלה מהבנה והשגה. אלא זה מושג שנקרא הכרה, והכרה היא מצד עצם הנשמה, כי זו דרגה של למעלה מגדר של התלבשות בכלים. וכמו שאומרים על אברהם אבינו, שבן שלוש שנים הכיר אברהם את בוראו, הכיר את בוראו דווקא. שזה מורה על ההכרה ששייכת לעצם הנשמה, בעצמות שלמעלה, של וזה בא מבחינת דעת הנעלם שבנפש. ואת ההכרה הזאת נותנים מלמעלה. אחרי שאדם מגיע לשלמות ההתבוננות שלו, שמביאה לאהבה של בכל לבבך ובכל נפשך, בתכלית השלמות, אז הוא מקבל מתנה מלמעלה, את האהבה של בכל מועדיך בפנימיותה, שזה עניין ההכרה של עצם הנפש והעצם שלמעלה. של ובזמן הגלות ואנוכי אסתר אסתיר פני ביום ההוא, לא מעניקים את המתנה הזו של ההכרה של עצם הנפש מלמעלה, כי פנימיות הנפש היא באופן של הסתרה. כי אותותינו לא ראינו בזמן הגלות, חסר העניין של הראייה וההשגה בנשמה שמלובשת בגוף. בכל לבבך ובכל נפשך, לא בשלמות, ועל ידי זה נעשה גם העניין של אסתר אסתיר פניי בנוגע לעצם הנשמה. ומכל מקום ידוע גודל העבודה והמעלה שלה בזמן הגלות. דווקא בגלל שאני ישנה בגלותה, ליבי ער, שזה מורה על פנימיות הנשמה. כי בתוך פנימיות הנשמה, יש את אור הנשמה ויש את כוח הנשמה. כשהאור והגילוי של הנשמה מאיר בפועל הזה עבודה של בכל מאודיך, בלי מדידה והגבלה. וזה בא בכל כוחות נפשו, עד למחשבה, דיבור ומעשה לבושי הנפש, באופן של אור וגילוי. וזה מתאים לזמן שבית המקדש היה קיים, אבל בזמן הגלות, שאז יש מעמד ומצב של אני ישנה. יש יושן והרדמה מכל העניינים, אבל דווקא בזמן הגלות ליבי ער, שזה לא מדגיש את אור הנשמה ששייך לזמן שבית המקדש היה קיים, אלא מדגיש את כוח הנשמה, וזה מדגיש ומבטא את עניין המסירות נפש. בלי שהוא מביט על זה שאצלו יש העלמות והסתרים וקושיות וסתירות. וזה גוף המגלה את כוח המסירות נפש, את כוח הנשמה. וזה מדגיש את עבודת הניסיונות דווקא, ולא את עבודת הבירורים כי עבודת הניסיונות זה לא להעלות איזה דבר מסוים למעלה. כי הדבר עצמו אין לו מציאות בכלל, אין בו ניצות של קדושה. וכל העבודה מתרכזת באדם עצמו, ולא בניצוץ שמחוץ לאדם עצמו. כי האדם עצמו צריך לפעול בעצמו, לעמוד בניסיון, לא להתפעל מהניסיון. ועל ידי זה הגוף המתבטא... כל המציאות של הדבר שעל ידו היה הניסיון. הכוח לעמוד בניסיון הוא מצד התוקף של עצם הנשמה, שזה שייך לכוח הנשמה לעמוד במסירות נפש. ועל ידי זה כי מנסה השם אלוקיכם אתכם לדעת, שזה מגלה את דעת הנעלם, שזה מגלה את עניין ההכרה של עצם הנפש בעצם שלמעלה. של ועל זה נאמר ההדסה היא אסתר, שגם בזמן הגלות, במעמד ומצב של אסתר אסתיר פניי ביום ההוא, שאז אור הנשמה באסתר, אז הנה גם אז, במצב כזה נמשך ויורד פנימיות הנשמה, שזה יותר גבוה מאור הנשמה, זה כוח הנשמה שמתגלה מתגלה על ידי המסירות נפש. והכוח לזה הוא על ידי והיא אומנת הדסה היא אסתר, שעל ידי החינוך בתורה ומצוות, שזה קשור לאומן, אז גם במעמד ומצב של אסתר אסתיר פני ביום ההוא, יש בכוחם של בני ישראל לעמוד בניסיון באופן של מסירות נפש, שהוא בחינת הדסה. כשמתחנכים לתורה ומצוות מקבלים את הכוח של הנשמה, שגם כשהיא תהיה במצב של ניסיונות, העלמות והסתרים, אסתר אסתיר פניי, אסתר, אז יהיה ניכר הפעולה של האומן בהחינוך של תורה ומצוות, ומגלה את כוח הנשמה. ובכוח הזה עמדו בני ישראל בימי מרדכי ואסתר במשך כל השנה כולה במסירות נפש וגילו את כוח הנשמה שמפנימיות הנשמה וזה מה שפעל את ביטול הגזרה ועד שליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר וקיימו וקיבלו היהודים אליהם ועל זרעם ועד שימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם, שאפילו שכל ספרי הנביאים יהיו בטלים לעתיד לבוא, מגילת הסרטר לא תתבטל, וכן תהיה לנו, באופן של ראייה בגלוי ובמוחש, על ידי העניין של יכר אלו תפילין, והוגשה כל התורה לתפילין. כולל התורה והמצוות והחינוך בזה, שזה עניין והיא אומנת הדסה, על ידי זה יקרויה מה שכתוב וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממך בגאולתנו האמיתית והשלמה, בביאת משיח צדקנו בקרוב ממש.